אז שוב שלום לכולן וברוכות הבאות לעיניים על עזה. המפגשים שלנו עד כה עסקו במנגנונים המשפטיים, הסוציולוגיים, הפסיכולוגיים ולצידם מנגנונים נוספים המאפשרים את ההשמדה בעזה, את הנישול והאלימות בגדה ואת האגרסיביות הצבאית הישראלית בזירות שונות. דנו גם בפרקטיקות של השתקה ודיגוי בתוך גבולות 48, במיוחד כלפי אזרחים פלסטינים ובהם סטודנטים בקמפוסים. עם זאת, עד כה לא בחנו בתשומת לב את מארג שיתופי הפעולה ההדוקים בין האקדמיה הישראלית לבין זרועות הביטחון ותעשיית הנשק, לרבות הכשרת חיילים ושותפויות מוסדיות מגוונות. בהקשר הזה, המפגש שלנו היום מבקש להפנות את המבט אל תפקידה של האקדמיה עצמה במערך זה. האורח שלנו, ניסי פלי, חוקר בפרופיל חדש, חיבר דוח מקיף על המיליטריזם באקדמיה הישראלית. בשיחה עמו הוא יבחן כיצד מוסדות אקדמיים פועלים ישירות ובעקיפין בשירות המיליטריזם הישראלי, הן בממד הצבאי והן בממד האזרחי. עבורנו, כמי שמובילות את עיניים על עזה מתוך הקשר אקדמי, זו גם הזדמנות טובה להתבוננות ביקורתית על המרחב שבתוכו אנו פועלות, ולכן אנחנו מודות לך במיוחד ניסי שבאת לשוחח איתנו, ונשמח מאוד לשמוע ממך. כרגיל ניסי ישוחח במשך 8 דקות ולאחר מכן ננהל דיון, ואתן מוזמנות להפקיד את השאלות שלכן בצ'אט במהלך השיחה, ואני אקריא אותם לניסי כשהוא יסיים. אז תודה ניסי. אז לפני שאני אציג בכלליות את הדוח, אני רוצה להציג בקצרה את פרופיל חדש, שזו התנועה שאני חבר בה כבר כמעט עשור, כלומר בערך כל חיי הבוגרים. אז פרופיל חדש זו תנועה פמיניסטית שנוסדה ב-1998, שפועלת לאזרוח או דמיליטריזציה של החברה הישראלית. היא הוקמה על ידי קבוצת נשים, שרבות מהן עדיין פעילות בה, והיא מפעילה 3 פרויקטים מרכזיים, אחד המרכזיים שבהם זה רשת הליווי, שמלווה את כל מי שבחר להוציא פטור משירות צבאי. היא מפעילה את דימסי, שזה The Database of Israeli Military and Security Export, שזה פרויקט שממפה את תעשיית ייצוא הנשק הישראלית, ופרויקט חינוך ומדיה שמפעיל סדנאות וסמינרים והרצאות וכנסים וכו'. ומדי פעם כשיש לנו את המשאבים לכך אנחנו גם עורכות מחקרים שנוגעים למיליטריזם בחברה הישראלית, ואחד מהם זה הדוח שאני אציג היום. אז הדוח הזה נקרא אקדמיה בפקודה, מיליטריזם באקדמיה בישראל, והוא מציג וממפה ומנתח את שיתוף הפעולה בין מוסדות אקדמיים בישראל לבין מערכת הביטחון, שזה בעצם משרד הביטחון וגופי הביון והביטחון המדינתיים, שזה השב"כ והמוסד ותעשיית הנשק. הדוח יצא ביוני 2025, כמו שאפשר לראות בדף השער, והמחקר נערך בין ינואר לנובמבר 2023. לפני כחודש יצאה מהדורה אנגלית של הדוח, שהתאפשרה בזכות קבוצה של מתנדבות מארגון אקדמיה לשוויון, שיזמה את התרגום הזה וגם ערכה אותו. אז לפני שאני אציג את מבנה הדוח ואת הממצאים המרכזיים, אני רוצה לדבר לרגע על האקדמיה הפלסטינית בעזה. בגלל שהפרויקט הזה נקרא עיניים על עזה, אני חושב שזה חשוב לדבר על תמונת הראייה הזאת. אז לפני אוקטובר 2023 פעלו ברצועה 12 מוסדות אקדמיים, מכללות ואוניברסיטאות, כולן הושמדו במהלך קמפיין רצח העם של ישראל בעזה. כחלק ממנו נהרגו גם אלפי סטודנטים ומאות אקדמאים וגם כמה נשיאי אוניברסיטאות ודיקנים. הדוח הזה, טוב, אני לא אכנס לזה, אני רק אגיד בקצרה שהוא חלק ממסורת של ייצור ידע אלטרנטיבי או אקטיביסטי בפרופיל חדש, שתמיד גם אמור לשמש ככלי, כלומר לא רק כמסמך אינטלקטואלי או עיוני, אלא גם לשמש
הקבוצות שזה רלוונטי אליהן. מוזמנות להיכנס לאתר של פרופיל כדי לקרוא קצת יותר. אז הדוח מורכב מ5 חלקים שאותם זיהינו בעצם כמרחבים עיקריים או אופנים עיקריים של שיתוף פעולה. הראשון הוא לימודים, השני מרחב, סטודנטים, מחקר, והאחרון הוא תפיסות של שיתוף פעולה. יש כאן ברקודים, אפשר אולי בהקלטה אחר כך לסרוק אותם, אבל אפשר גם למצוא את הדוח בחיפוש פשוט בגוגל. אז החלק הראשון כאמור הוא לימודים, והוא עוסק בהכשרה או בשיתוף פעולה בהכשרה של חיילים לתפקידים צבאיים, מה שמוכר כעתודה, אבל הוא בעצם לא מנוהל רק על ידי מערך העתודה. התוכניות האלה מכשירות חיילים בין השאר לתפקידי מודיעין, פיתוח נשק, חיילים מזרוע היבשה, חיל ההנדסה וכן הלאה. נכון ל-2023 היו לפחות 54 תוכניות כאלה, ולפי תשובה שקיבלתי ממשרד הביטחון לבקשה לגילוי מידע, שמשרד הביטחון בעצמו הודע שהיא גם חלקית, שיתוף פעולה הזה הכניס לאוניברסיטאות מעל 240 מיליון שקלים, כמו שאפשר לראות פה בטבלה, האוניברסיטה העברית ובן גוריון באוניברסיטת חיפה מובילות, אבל גם מוסדות אחרים, וכאמור זה מידע חלקי. טוב, יש פה 2 ציטוטים קצרים, רק כדי להבין איך הנהלת המוסדות האקדמיים רואה את שיתופי הפעולה האלה. כאן זה ציטוט מ-2018 של נשיא אוניברסיטת חיפה, שמגדיר את הזכייה במכרז להפעלת המכללות הצבאיות, סליחה, הוא אומר שהאוניברסיטה גאה בזכייה הזאת, כאן גם אוניברסיטת בן גוריון מתגאה במעבר בסיסי צה"ל לדרום והידוק שיתוף הפעולה. וואו, 8 דקות זה מעט מאוד, אוקיי. אז אני קצת אדלג, או אני רק אגיד בקצרה, חלק מהרעיון של המחקר הזה היה גם להראות את החלק של האקדמיה בישראל באפרטוס הצבאי, ואיך היא משתפת פעולה בעצם עם הפשעים של הצבא בישראל, אבל גם להראות איך השיתוף פעולה הזה מעצב את האקדמיה עצמה, איזה קבוצות הוא מדיר ממנה, וכאן יש ציטוט של סטודנטית יהודייה באוניברסיטה העברית שאמרה שהיא עזבה את החוג לאסלאם בגלל שהשיח שם היה ביטחוניסטי ולא בשביל זה היא הגיעה. פה פרופסור יובל יונאי מאוניברסיטת חיפה משתף שאחד המרצים שנדרש ללמד חיילים ולא רצה לעשות את זה, אם זה עשוי להשפיע על מעמדו באקדמיה אם הוא יסרב. פה יש קצת יותר על ההתאמה של התוכניות האלה לצרכים של הצבא. זה מתוך רעיון שקיימתי עם סטודנט לשעבר בתוכנית חבצלות, שכידוע התחילה באוניברסיטת חיפה, עברה לאוניברסיטה העברית ובקרוב תעבור לאוניברסיטת תל אביב. והוא מספר שבעצם 50 מנקודות הזכות האקדמיות לתואר מוכרות על ידי הצבא על הכשרה מודיעינית שלאקדמיה ולמועצה להשכלה גבוהה בכלל אין גישה או ידע לשם מה ההכשרה הזאת נעשה. כן, עברו 8 דקות, אז תעצרו אותי כשאני בחלק. עברו, אבל אם אתה רוצה לסיים, ניסי, עם איזה משפט או 2, ואז נעבור לדיון באמת, כדי שיהיה לנו זמן, אני בטוחה שלאנשים יש הרבה מה לשאול. כן, אז אולי אני ממש אעבור בקצרה על שארית המצגת, אני אגיד שהשיתוף פעולה הזה בהכשרה כולל גם שיתוף פעולה בגיוס, גם שיווק של התוכניות האלה, גם אירוח כנסים, גם פנייה ברשתות החברתיות ובאתרים הרשמיים של האוניברסיטה ובתוכניות לנוער באקדמיה, בגיוס של בני נוער לתוכניות האלה. טוב, כן, טוב, אז אני באמת לא אכנס להכל כי זה הרבה, אבל החלק השני
עוסק במרחב, בעצם גם בבניית בסיסים צבאיים דה פקטו וגם בהצבת מתקנים צבאיים ומתקנים של התעשייה הצבאית במוסדות אקדמיים, גם בנוחות של נשק ומדים בקמפוסים, שחלק מהריבוי שלהם נובע מהקיום של התוכניות האלה באקדמיה, ועוד דברים. יש גיוס של סטודנטים גם למערכת הביטחון וגם לתעשייה הצבאית, וגם אפליה בקבלה ללימודים ובקבלה למעונות כלפי מי שלא שירתו בצבא, או העדפה של מי שמשרתים בשירות מילואים פעיל או שהשתחררו זה עתה. טוב, כן, זה דוח של מעל 100 עמודים, אז אני מפציר במי שזה מעניין אותה לקרוא אותו, ואני צריך ללמוד לנהל זמן קצת יותר טוב. תודה ניסי, אנחנו יודעות ובטוחות שהקשרים ענפים וסבוכים, ובאמת תודה רבה על המחקר ולהצגה של משהו בוודאי רק טיפה בים. יש לנו כבר שאלה כאן. עידו שואל, האם לתחושתך יש הישגים למאבק לדמיליטריזציה של האקדמיה הישראלית, או שדווקא המיליטריזציה גוברת בשנים האחרונות? תלוי מה מגדירים כהישגים, תלוי מי מגדיר מה הם ההישגים ועבור מי. לא ממש, קשה להגיד שיש הישגים. מיליטריזציה כמו בכל מוסד ומרחב אזרחי אחר בישראל רק גוברת. אפשר להגיד שיש בשנתיים האחרונות הצלחה קצת יותר גדולה לתנועת ה-BDS, מדברות על אקטיביזם בינלאומי, כמו שהעידו הרבה כתבות מהשנתיים האחרונות, זה משהו שמעסיק לא מעט גם מרצים וגם את הנהלת המוסדות האקדמיים. אז מהבחינה הזאת כן, מבחינת האם יש מוסדות שוויתרו על שיתוף פעולה באיזושהי צורה, שהפסיקו מחקר משותף, או מוזמן על ידי משרד הביטחון לתעשייה הצבאית, או תוכניות, כידוע בטח לחלקכן, היה מאבק לפני כניסת תוכנית חבצלות לאוניברסיטה העברית, היה מאבק, סוג של מאבק, בעיקר מצד אקדמיים לפני כניסת תוכנית ארז לאוניברסיטת תל אביב לאחרונה. עכשיו יש קצת שיח על על מעבר תוכנית חבצלות לאוניברסיטת תל אביב, אבל קשה להגיד שיש איזושהי הצלחה. עוד שלפני כמה ימים ראיתי גם, יש עצומה שלדעתי איתה עומדים ביחד באוניברסיטת תל אביב הוציא, שמתנגד למעבר תוכנית ארז, סליחה, לתוכנית חבצלות באוניברסיטת תל אביב, אבל לא סביר שזה ישנה משהו עבור מקבלי ההחלטות. השאלה הבאה, השאלה של רלה, היא נוגעת להיקף התוכניות האלה. היא שואלת ספציפית על הגיל שבו מתחילה ההכשרה הממוקדת לתפקידים קונקרטיים. גיל 18, גיל גיוס. כלומר, יש איזשהו טשטוש במעמד של רובם נקראים עתודאים, חלקם צוערים, בדוח קראתי להם חיילים סטודנטים, כי בפועל זה מה שהם. הם בעצם עוברים את החיול כבר עוד לפני השלב האקדמי, ובמהלך הלימודים האקדמיים הם עוברים טירונות, הרבה פעמים גם קורס קצינים, לפעמים גם הכשרות קרביות, תלוי בתוכנית מן הסתם ובתפקיד הצבאי, והם יכולים להיקרא לשירות פעיל בכל שלב שהוא. אז בפועל הם בעצם כבר חיילים, כבר בשלב האקדמי, כלומר כבר בדרך כלל בגיל 18, לפעמים, למשל באקדמיזציה, זה לפעמים יכול להיות בגיל קצת יותר מאוחר, כי זה אנשים שלפעמים משלימים את התואר הראשון לקראת סוף התיכון, ואז אחר כך ממשיכים לתואר שני במסגרת מסלול האקדמיזציה של הצבא. והגיוס מתחיל כמו הגיוס והמיון לכל התפקידים בצבא, בדרך כלל בגיל 16, לפעמים בגיל מוקדם יותר, כמו במקרה של תוכנית חבצלות, של תוכנית אודם, סליחה, שמגייסת ילדים כבר בגיל 14-15.
מבעית. איילת שואלת כאן, בנוסף לתוכניות שדנת בהן, תוכניות הלימוד, אם חקרתם גם שיתופי פעולה במחקר, המימון של מחקרים על ידי הצבא, תעשיות צבאיות, משרד הביטחון? כן, אז זה היה החלק שהיה הכי קשה מן הסתם להשיג מידע אודותיו. זה משהו שבדרך כלל, כלומר לפעמים מפרסמים באופן כללי, לפעמים האוניברסיטאות או דוברות המוסדות האקדמיים מפרסמת באופן כללי שיש שיתוף פעולה מוצלח עם X או Y, אבל הסדר גודל של שיתוף הפעולה ובדיוק מה אופי ומהות שיתוף הפעולה, מה מפותח, לא מפורסמים. גם לא ההיקף הכלכלי של השיתוף פעולה, אבל אז במסגרת המחקר, אה, המידע אודות שיתוף פעולה מחקרי בעצם היה גם דרך מקורות גלויים וגם דרך בקשות לגילוי מידע תחת חוק חופש המידע. רוב המוסדות האקדמיים סירבו למסור מידע אודות הקשרים שלהם עם משרד הביטחון, הצבא והתעשייה הצבאית. רובם, יש כל מיני סעיפים בחוק חופש המידע שפותרים אותם ממסירת מידע. אחד מהם זה שאיסוף המידע ידרוש הקצאת משאבים בלתי סבירה, שזו סיבה שכמה מוסדות נתנו, שעצם הסיבה כבר מידע על זה ששיתוף פעולה נרחב. חלקם נתלו בכל מיני, בסעיפי ביטחון לאומי או דברים מהסוג הזה, או בכך שהם נדרשים לקבל את אישור צד ג', ושזה גם דורש הקצאת משאבים בלתי סבירה או דברים אחרים. אבל קיבלנו קצת מידע, למשל האוניברסיטה העברית מסרה לנו, בעצם ביקשתי מידע עבור 2019 עד 2022, שיתוף פעולה מחקרי עם הגופים שציינתי קודם. אז האוניברסיטה העברית למשל מסרה שהיא ניהלה מחקר משותף או מוזמן על ידי השב"כ בהיקף של 600,000 שקלים, שהיה לה שיתוף פעולה מחקרי עם רפאל בהיקף של מעל 4 מיליון שקלים, רפאל מערכות לחימה מתקדמות באה. והיו, זה פרק יחסית קצר, כאילו כמה עמודים, אז זה מתחיל לקרוא, אבל כאמור זה משהו זה נושא שקשה לקבל מידע אודותיו, והמוסדות האקדמיים מן הסתם לא חושפים אותו בעצמם, במיוחד עכשיו. אני חושבת שיש לנו זמן לשאלה אחרונה, וזו שאלה שנוגעת למופעים של שיתופי הפעולה האלה, ואנחנו במיוחד זוכות מאבקים סביב זה. פרקטיקות של נשיאות נשק בקמפוס והנוכחות של הצבא וזרועות הביטחון בקמפוס. איפה זה עומד עם מאבקים נגד נשיאת נשק, יוזמות למניעת נשיאת נשק? האם יש שינוי, החמרה בכך? לנו בחיפה למשל היה נדמה שבעקבות השביעי באוקטובר הייתה הקלה באפשרות לשאת נשק. האם זה נכון? אני מודה שאני לא עוקב באופן פעיל, כלומר זה לא עבודה שלי כבר, כאילו אני משתדל כן לקרוא ולעקוב כשאפשר. ממה שאני יודע לא ידוע לי שהיה איזשהו שינוי מהותי בתקנוני נשיאת נשק בקמפוסים. סביר להניח שזה רק הוקל, כמו שאמר. אז אולי אם לפני סיום, אולי באמת אתה יכול להאיר את עינינו בנוגע לאפשרות, כלומר, איך זה עובד? יש מכרזים והאוניברסיטה פונה, או שהאוניברסיטאות מעצמן יוזמות את התוכניות האלו, והאם יש באמת כיסים אפשריים להתנגדות מוסדית? האם היו מקרים שפקולטות סירבו, או תוכניות התבטלו? אז כן, רוב התוכניות האלה בעצם משרד הביטחון מפרסם מכרזים להפעלת התוכניות. בטח חלקכם ראיתם למשל את המכרז לתוכנית ארז שנחשף בהארץ לפני שנתיים, שזה היה מכרז של עשרות עמודים שדרש מהמוסדות האקדמיים שהגישו מועמדות המון דברים,
בין השאר שמרצים לא התבטאו כנגד צה"ל או כנגד החיילים הלומדים בתוכנית, שהמוסד האקדמי הזוכה יספק שירותי הסעדה לסטודנטים חיילים, שמעונות יוסבו לבסיסים צבאיים, דברים שנוגעים לסדרי אבטחה, שהמרצים ישתפו בכל המידע האקדמי של הסטודנטים את קציני הצבא האחראים מטעם התוכנית וכן הלאה. אז ככל שידוע לי לרוב כן יש מכרזים, או לפחות משרד הביטחון מחויב לפרסם מכרזים. יכול להיות שיש, כאילו יש כל מיני, במדינה הקטנה והנפוטיסטית הזאת יש המון קשרים חבויים, אז יכול להיות שחלקם כבר נקבעים מראש או לפי כל מיני דברים אחרים. יש התנגדויות, היו התנגדויות בעבר ויש התנגדויות היום, בדרך כלל מצד לא פקולטיות, מצד אקדמאים בודדים, לפעמים קבוצות, אבל ככל שידוע לי לא הייתה אף פעם התנגדות חוגית. ניסי, תודה רבה לך ותודה רבה לכם על העבודה החשובה ועל כך שהפניתם את מבטנו אל הדרכים הרבות שבהן האקדמיה הישראלית וכולנו סבוכים בתוך התסביך המיליטריסטי הישראלי, וזה בהחלט חשוב לזכור את זה ולנסות באמת למצוא דרכים להתנגד לכך. אז אנחנו מודות לך מאוד על זמנך ועל האינפורמציה מאירת העיניים. אפשר יהיה דרך האתר של פרופיל חדש, אני מניחה, להגיע אל הדוח המקיף ולקרוא אותו בשלמותו, וכולן מוזמנות לעשות את זה. ואנה הצטרפו אלינו שוב ביום חמישי לשיחה עם פרופסור ישי רוזנצבי על הבסיס ההגותי והתיאורטי של האלימות המשתוללת בגדה. אז תודה רבה לכולכם שהצטרפתם אלינו, ונתראה ביום חמישי. תודה ניסי. תודה ניסי.